קובי אושרת ומשפחתו, מנכ"ל תיאטרון הבימה נועם סמל, שר הביטחון בני גנץ ואשתו רויטל, חברים ומוקירים ואוהבים אותך מאוד, ואיך שיצאתי להם, תבואו, אמרו ברור. זיו הפתיר כמובן, יושב ראש ומכובדיי כולם. התכנסנו היום לאירוע הוקרה לאחד מענקי הזמר העברי, קובי אושרת. קובי באמת יש תארים אין סוף, מוזיקאי, מנצח, מלחין, מעבד מוזיקלי, חתן פרס אמי ופרס אקום, על מפעל חיים ועוד הרבה מאוד פרסים, ובעיקר על תרומה ענקית לחברה הישראלית. אדם שההיסטוריה של ארץ ישראל שזורה בסיפור חייו ושירה והם נכס צון ברזל בתרבות של כולנו. מעל 50 שנה של יצירה בהן אושרת חולק איתנו את כישרונו ופונה לליבם של קהלים מגוונים בגילאים שונים מכל העדות והמינים, תוך כדי שיתוף פעולה עם אושיות תרבות במוזיקה הישראלית. יצירותיו של אושרת הם חלק בלתי נפרד מהפסקול הישראלי המלווה אותנו מינקות ועד בגרות בכל תחנות החיים. מגלי וילד פלא שליוו את ילדותנו, 16 מלאון הנער שליוו אותנו בהתבגרותנו, תחתונים וגופיות שליוו רבים מאיתנו, אני מניח גם את בני בשירות הצבאי, וכמובן שירי מולדת שבעיקר בימים כאלה, בשבוע הרגיש הזה, כולנו מתחברים אליהם. בעיתות מלחמה, ברגעי ניצחון, בימי חול ובימי חג, אושרת מנצח על לעיתים גדולים, שירי מולדת מוכרים ואהובים, שירי ילדים ולעיתים שכבשו את כל המצעדים. אושרת פרץ לתודעה הבינלאומית כשהלחין 5 שירים לאורוויזיון וזיכה אותנו באותו ניצחון, אני הייתי בן 2, אבל כולם מדברים עליו עד היום עם השיר הללויה. לצד פרצי היצירה הבלתי נדלים, אושרת גם מוצא את הדרך לרתום את כישוריו למען חברה ישראלית טובה יותר, ועל זה יש לי הכרת תודה גדולה. יחד עם אופרה כהן עבד על מיזם מוזיקלי לילדים ומוגבלויות, יחד עם סגן אלוף עירית אורן גונדרס הקים את עמותת, את החבורת הזמר של עמותת אור למשפחות, עמותה המורכבת ממשפחות שכולות, בשבוע כזה כולנו נותנים להם חיבוק גדול, עוסקת בתמיכה, בחיזוק ועזרה לאותן משפחות. קובי היקר, אין סוף יצירות מוזיקליות שהטביעו חותם עמוק בלב של כולנו. ובעיקר האכפתיות והלב הענק שלך הן סיבה טובה להכיר לך תודה. אז על דרך ארוכה כמו אחד השירים, ובעיקר דרך משמעותית, אני מבקש בשם כולם להגיד לך תודה. מזל טוב.